לשתף אתכם קצת בחוויה שלי בימים האלה, בימים המורכבים שאנחנו עוברים. יש לי שני ילדים שהם עכשיו לכולנו. אנחנו שמחים מאוד ככה בהתראה קצרה שיובל דיין הסכימה ככה להנים זמננו כמה שאפשר. אז אנחנו מזמינים אותך, יובל, תודה רבה. תודה לכם. שומעים, רואים? כן, כן, שומעים ורואים. שלום לכולם, מי שרוצה לפתוח מצלמה, אני אשמח לראות קצת פרצופים ביום הלא פשוט הזה. באמת ביקשו ממני ככה לעלות לזום, קצת לדבר, קצת לשיר, ואני מקווה גם להתחזק ביחד איתכם ביום הלא פשוט הזה. לא פשוט בכלל, זה ממש אבל לאומי. ובכל מקרה, אנחנו עם ישראל, אנחנו חזקים יותר מהכל, ואנחנו נצטרך למצוא את הכוחות, לקום ולהתחזק מהדבר הזה. אם תרצו ככה לשתף בצ'אט, איך זה עובר עליכם, איך אתם מרגישים, מה התחושות שלכם, אז בשמחה אני אשמח לראות ולקרוא. נשתף אתכם ככה שבאמת היינו פה בחג, רק אחותי ואני, אחותי הקטנה, וההורים שלי בחול, ואחי הגדול היה בבית שלו עם אשתו, ובשש בבוקר של יום שבת, של יום שמחת תורה, היו אזעקות ונכנסנו לממד, ותוך כמה דקות הקפיצו את אחותי, קצינה במודיעין, הקפיצו אותה, הייתה צריכה לנסוע, וככה נשארתי לבד בבית, ועד שעה 12 היו פה אזעקות ממש בלי הפסקה, וב-12, 12 וחצי ככה המצב השתפר, ולא היו יותר שום אזעקות. עכשיו אני בבית, שומרת שבת בלי קשר לחדשות ולטלוויזיה, ואני בטוחה שהמצב נרגע, אין לי קשר עם הבחוץ, ואני מסתכלת לרחוב, ואני לא מבינה למה הרחוב ריק, כי שמחת תורה ואני רגילה לראות הרבה מאוד אנשים, ובערך בשעה 2, אחי הגדול הגיע לכאן והסביר לי את המצב, ושיש מלחמה, ושממש תפסו אותנו בהלם, והתחלתי ככה לקלוט את גודל האסון, והיה לי ברור ממש בשבת עצמה, שכל מה שאי אפשר לעשות כדי לחזק את החוסן הלאומי שלנו, אני אשמח לעשות, ואם יהיה אפשרי גם לפגוש אתכם בלייב, אני גם אשמח להגיע, כי באמת תקשיבו, הדבר הכי חשוב עכשיו, זה שאנחנו נהיה ביחד, שנהיה מאוחדים. האויב לקח מאיתנו כמעט את הכל, חטף לנו אזרחים, חטף חיילים, רצח, נכנסו, השתלטו, הבעילו, פשוט הפרידו אותנו, קראו אותנו אחד מהשני, אבל על דבר אחד יש לנו אחריות, וזה על הפחד. אנחנו לא ניתן לו את הפחד, אנחנו לא ניתן לאויב את הפחד, אנחנו נשאר חזקים, אנחנו נשאר מאוחדים, וזה הדבר שהכי הכי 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 חשוב כרגע. ואם אתם רוצים לכתוב בצ'אט את הרגשות שלכם, את התחושות שלכם, אני מאוד מאוד אשמח לקרוא. איך עובר עליכם הפרק הזמן הקשה הזה והלא פשוט הזה? ובינתיים, אתם שומעים טוב את הגיטרה? צריכים לשמוע? אני רוצה להקדיש את השיר עד שתחזור. לרפואת כל הפצועים של המלחמה, ושבעזרת השם יחזרו הביתה כל החטופים וכל השבועים, ושהמצב הזה יסתיים יותר מהר ממה שאנחנו חושבים. שימו אתם בבית ככה אתם יכולים לשיר ביחד איתי עד שתחזור, אני מאוד מאוד אשמח. נהפוך את זה לרגע של תפילה.
בעזרת השם שכולם יחזרו בריאים ושלמים. אנחנו שומעים על לא מעט סיפורים, על זוגות שהופרדו, על ילדים שנקלעו מהבתים שלהם, על הורים שלא מוצאים אותם. עד שתחזור, עד שכולם יחזרו בריאים ושלמים, אמן. שם בנערים ובכפרים אתה עובר, שדות פתוחים לעיר בטור, וריח גשם שמתגבר, עוד הצעיף שלי, צווארך שומר, מפני רוחות, מזרח קרוב, הלוואי השמש, תכוון, הקטני לצחון, הגעגוע בהורגן, הפך ירם, אתה שם מסתכל, הדאגה לך היא שורפת בבפנים, זוכר לך שאתה בלבן, יהיו עדיו כוכבים. מסתובבת בין קירות, חלקים של חלומות, שתחזור. יפה שלי, תראה אותה, חלוי נורא, חלוי בין תור לתור. כל מה שמפתח כבר לא עומד בזמן הזה, מונח על כך קווית היום, בכל נחום ומאומן, אומרים לשווה של פעם בחיים, עשרה תפילה ימים שלם, יהיו עדה כוכבים, בלילות, מסתובבת בקירות, חלקים של חלומות, עד שתחזור. יפה שלי, תראה אותה, אוהבי, על מיום, על חיים, בין טוב לטוב. בין טוב לטוב. אתם רואים שיש בעיה עם הגיטרה, עכשיו ראיתי. אולי תספרו קצת באמת איך עברה לכם השבת, מאיפה אתם בארץ, איך זה הרגיש לכם. אני אשמח לקרוא בצ'אט. אם יש לכם בקשות לשירים, אתם גם יכולים להעביר לנו בצ'אט ואני קוראת ורואה. כן, היו אזעקות בכל הארץ. שלום אליאן. שלום רינת. שלום תלל. בעזרת השם שכולם יחזרו בריאים ושלמים. תזכרו שאנחנו נותנים לאויב, באמת נתנו לו הרבה מאוד נפשות, הרבה אנשים מסרו נפש, את הפחד אנחנו לא ניתן לו, אנחנו נשאר חזקים, נשתדל להיות מאוחדים כמה שיותר, והלוואי שלא רק סביב דברים רעים, שמדינת ישראל תהיה חזקה ומאוחדת. עד שלגע עד שהשמש תחזור לפנינו, עכשיו כבר אותי למקום חדש, קשה לי לדעת מה יותר,
בעבר בשבילך, עד שתחזור להביט בי כמו פעם. חלפה הרוח, יותר נהיה אחי יומך על כתפה, תחוס בידי, תספר בדיוק כמו הילד. אין לי אור שלי שייך, מכאן איך אהבת לא תבלת לזרור. ואם עליי לזרור, אין לי אור שלי שייך, מכאן איך אהבת לא תבלת לזרור. לא חטוב עדיין משפט, הנה עוד יום נגמר, ובזווית מבטא איך נמשך מצוצרת מלחמה שוודאי דלקו רק בחברה, ועוד הזווית בפרק בדיוק כמו הירח, אין לי אור שלי שייך, מכאן איך הגדולות אל מה תזרור. ואם עלי לזרור, אין לי אור שלי שייך, מכאן איך הגדולות אל מה תזרור. ואוכל טוב על המשפט, בדיוק כמו הירח, אין לי אור שלי שייך, מכאן איך הגדולות אני אלמד לזרוח. ואם עליי לזרוח, אין לי אור שלי שייך, מכאן איך הגדולות אני אלמד לזרוח. ואורך הטוב עליי נשמור. באמת התלבטתי אם נגיד שרק תחייך, כי זה באמת יום שהוא מאוד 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 קשה לכולנו. אבל עם ישראל תמיד יודע לקום עם משברים, להתאושש מההריסות, וזה מה שאני רוצה לאחל לכולנו. ושנהיה חזקים אחד בשביל השני, ואם אתם רואים חבר או חברה שהם בצרה ושקשה להם, תחזקו, תגידו מילים טובות, תנו הרגשה שאתם פה אחד בשביל השני. אני יודעת שיש מלכים בעולם מחכים לי בדרך, לא צריך לומר הכל יסתדר, זה יבוא עם הזמן. יש דברים חשובים באמת, זה בסוף במתים הקטנים, לפעמים לא צריך לדבר, עכשיו אני רוצה לראות את הפנים שלכם. את הפנים שלכם, תפתחו מצלמות. אוכל לראות אתכם בעיניים קצת, ואולי לפזר ככה כמה חיוכים. שרק תחייך כל החיים, זה כל שרגיל לבקש, בית קטן, גינה נפרדית, תמיד
אני חושב, תדע באמת כמו שאמרתי, התלבטתי לבצע את השיר הזה, כי איך אפשר לחייך ביום כזה קשה? אבל אנחנו צריכים לתת כוח אחד לשני, ולהיות רגישים אחד לשני, ולראות באמת מי צריך עזרה, מי צריך חיבוק, מי צריך מילה טובה. ואתם עוד יראו, הדברים על עצמם, הם יתחברו לנו עם הדרך. כל הפחדים יפחדו, אשר לא תפחדו, זה יבוא עם עצמם. יש דברים חשובים באמת, זה בסוף בפרטים הקטנים. לפעמים לא צריך לדבר, כי גם בשקל מצאנו מילים שרק תחייך כל החיים. זה כל פעם שאני מבקש בית קטן, גינה לבינתי תמיד אני חושב, תדע שאני כל החיים, זה כל מה שאני מבקש, בית קטן, גינה לילה לי, תמיד אני מאושר, שרק נחיה, כל החיים, זה כל מה שאני מבקש, בית קטן, תמיד אני חושב, תדע שאני לא תמיד עלינו שומר. נכון, אתם צודקים, אסור לתת לחמאס להפחיד אותנו, ונתנו להם כל כך הרבה. את הפחד אנחנו לא ניתן להם. יש שיר שחשבתי לבצע, שיר שהוא לא שלי, שיר של מאיר בנאי, זכרונו לברכה, נקרא שירו של שפשף, והוא מאוד מדבר על על הביחד. זה הדבר שהכי בא לי שניקח כולנו מכאן, כי כמו שאמרתי לכם, ביקשו ממני לעלות לזום ולשיר ולדבר, אבל אני מרגישה שאני בעצמי צריכה את החיזוק הזה. אז אני אוהבת אתכם מאוד מאוד מאוד, ותודה רבה לכל מי שהשתתף ולכל מי שהגיע, והלוואי שניפגש גם פנים מול פנים. אני זמינה באינסטגרם ובפייסבוק, אז ככה אם תרצו לדבר ולשתף אני כאן, ונסיים בשיר של מאיר בנאי. אני חי ועובד כמו כולם, אני רואה אותי וחושב תמיד שלא כוונה נותנת אל עולם, לא מבין מה קורה וחושב מי שומע את מה שבלב. אני חושב תמיד שכוונה נותנת אמונה, ואם רק נסתכל ולא ניבהל ונראה לעולם שביחד כולם, אז יחד, כן ללכת יחד, כן ללכת יחד, אין לך. Oh,
אני חושב תמיד שהקו הדעת בינתיים הוא ואם רק נסתכל ואם לא ניבהל ונראה לעולם שביחד כולם אז יחד כן ללכת יחד כן ללכת יחד אל העולם יובל, יובל יקרה, תודה רבה שהראית לנו חוסן מהו, באותנטיות שלך, בכנות שלך, בלב שלך, בפתיחות שלך, במילים הטובות ובעין ה... הרגישה והיפה, שנדע בשורות טובות, תודה לך ועלייך. תלמידים יקרים ואהובים, אנחנו ממשיכים ב-12 תל סיוון רב מאיר, ואחרי זה תל מוסרי, אתם מוזמנים ממש להמשיך להיות איתנו. הקישור פתוח, אנחנו משאירים אותו, סוג של גל שקט, זה אותו קישור בזום וביוטיוב. ניפגש פה שוב ב-12, שנשמע בשורות טובות, ותודה, ואתם ממש...